Good morning everyone. We don't זה מדהים. שכתוב לי מסבירה לילדים שלהם. יש חובה. כן, תסתכלי. טוב, אחלה, סבבה, שלום, היי, ברוכים הבאים לאקוואריום בגיל נדירים. אני נעמה, אני מדריכה כאן בפארק, נעים מאוד. מאחורי הקלעים נמצאת עדי תהיה המאכילה שלנו. היי, שלום, אנחנו עושים פה האכלה, אנחנו הולכים לעבור אקוואריום אקוואריום, עדי מאכילה, אני מסבירה על מה שאנחנו רואים, יש פה בעלי חיים מאוד מרתקים. כמה שיהיה לכם סבלנות להישאר איתי בכיף. Do we have any English speakers here? Please raise your hand. No one from me translation. بس هي السجارة جبتيها زينة تعدلها. אוקיי, אז יצאנו לדרך. انت لا. האקוואריום הראשון כאן זה האקוואריום שמציג לנו סביבה של מים רבודים. ואיך אפשר לדעת את זה? לפי הצבעים של העמודים. הצבע הצבעים של העמודים באקוואריום בין צהוב וחום ובין סביבה של מים רבודים. ומה זה האלמוג בעצם, חברים? העמודים האלה נראים לנו כמו איזושהי צמחי ים, נכון, כמו הבנים, כמו הצבעים, אבל מה שבעצם אתם יודעים? חיים, נכון, זה מאוד. העמודים זה יצור חי. הם מורכבים מפוליטים, וכל פוליט כזה חי ברמה כזאת שיש להם אחוז זכר ונקבה. הם רבים לפעמים חצר ראשון, חיברות אחד לשני, והם נחשבים אפילו כגורפים, ממש יצור חי מכל דבר. עכשיו, הדגים הקטנים בדגי השולי. בדגי השולי ביניהם לבין האלמוגים יש מערכת יחסים מדדית מאוד מאוד טובה, חברים מאוד מאוד טובים. בואו נחשוב רגע, מה דג יכול להרוויח מאלמוג? בית מחסה, נכון? ההגנה שלהם זה בין האלמוגים. מצוין, הם מתחבאים שם, מטילים את הביצים, טורפים גדולים לא יכולים להגיע למקומות האלה ככה. אבל מה האלמוג מרוויח? בדקה הוא לא יישאר בכך חייו. اللي فيه طلعة נכון, צודק. אפילו לא בסוף מרוויח כמה דברים. קודם כל זה באמת שאריות של מה שהדגים אכלו, בספינת האלמוג היא ממש תגיע אל המקומות, גדול לך בכל השעות. אם אני מסתנות עליו, זה מרגש ובלחים. בין אותה, השאלה של הדגים בין האלמוגים המגדלת את המים, מביאה כל הזמן חמצן צריך אל האלמוג, וגם מנסים את האלמוג בעצם המדינה, מפעילים כמו מתכת, וככה הם מנסים את המדינה, האלמוג וגם תאורה המדינות ומחשת התפקוד או שם אחר שבאמת בונה בסינור הגנים שלו לכן המדינה שבמים תקים תהיה חזקה כמובן עם השנים זה הולך ולהתעלם יותר ויותר הוא אפילו תושם את הבטחה אנחנו לא יכולים אנחנו לא بعيد أحسن بعيد بعيد أحسن ما شاء الله ما شاء الله نعم ما شاء الله
لو شفتي هاي السمكة كيف لها سنين انتهت. هيك